לא קונים לפני שמתייעצים. חייגו כוכבית 3262. הייעוץ חינם. היום בנסיעת מבחן, בלי אוהד, אני מגיש לבד, יש לנו את ה... מה לבד, מה לבד? דני. שכחת אותי כבר, אה? שנה הוא לא היה איתנו, שנה שלמה. התחסנתי, כמה התגעגעתי. כולנו מחוסנים, אבל בוא, באת לעבוד? באתי לעבוד. אז יש לנו סוזוקי איגניס אחרי מתיחת פנים. דני, מה השתנה בה? מה שהשתנה בה איגניס החדשה, יחידת כוח היברידית קלה. והדבר השני, מה שהיה חסר לה. אבזור בטיחותי. שזו הייתה נקודת התורפה של הדגם היוצא. רוצים להישאר מעודכנים? יירשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון. מה דני, זה רכב פנאי שמבוסס על מכונית מיני, אבל הוא נראה די גדול. תראה, זה רכב הפנאי הכי קטן שיש, אבל הם לקחו את הגלגל הזה והוא כמעט הוציאו אותו החוצה מתוך האוטו, ככה הם מתחו אותו, על ידי זה יש מרחב פנים, ו... הם עשו את זה. זה אולי לא יפה, אבל זה נותן תחושה מסיבית, ולכן הוא מגדיל את האוטו. הם כמובן מזכירים לנו שזה פנאי עם קורות ההתנה ובתי הגלגלים המושחרים. אבל הכי ג'יפי זה... והחלק הקדמי של האיגניס שנראה הכי טוב באמצעות הסבכה הזו שמזכירה ג'יפ. לעומת זה, החלק האחורי, פחות מוצלח. סך הכל האיגניס, בטח בשילוב הצבעים הזה, נראה די טוב. נראה חמוד. חמוד. אמרנו על האיגניס שהוא נראה יותר גדול מבחוץ ממה שהוא באמת, זו התחושה גם בתוך תא הנוסעים שלו. כן, זה הפתיע אותנו גם פעם הקודמת. האוטו הזה בפנים ממש ברווח. למעט זה שאנחנו יושבים אחד ליד השני, כי זה אוטו צר. הרבה מקום לרווח הראש. מקדימה, מאחורה, הברכיים. מרווח לשני אנשים מאחור, שיהיה להם הרבה מקום שוב לברכיים, לרגליים. תא מטען. אתה המיטה מרווח. מה השתנה? מה השתנה זה... תסתכל. כן, יש פה שילוב של לבן, קצת ניקלים מסביב המזגנים, וצבע שחור, במובן הזה יותר נעים לעין. עדיין, החומרים נוקשים למדי. גם איכות ההרכבה, תראה דני את זה. לא הכי בעולם. הדברים פה קצת זזים. כן. אבל לפחות מערכת המולטימדיה, אין בה אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, חבל. כן, אבל יש הכרטיסים. יש לה כרטיסים, ניתן לגלוש איתה באינטרנט, וזו מערכת אנדרואיד מלאה, וגם הרזולוציה טובה, תגובתיות טובה, פנגו, ווייז, רדיו דיגיטלי, אבל מה אתה ממש לא תאהב? כפתור בגרת העוצמה, שנמצא בפנים. אני לא יכול בלי להוריד את העיניים מהכביש, לגוע בו. מצד שני, אני כן אוהב שאני יכול להוריד תוכנות אחרות. נגיד, פנגו יתחלף בעוד חצי שנה, אפשר להוריד תוכנה אחרת. כל העדכונים. זה נהדר, ואת הווליום אני יכול מההגה. הסך הכל יש פה כניסה והנאה ללא מפתח. נכון. פדלים להוריד ולהעלות הילוכים. סך הכל? סך הכל האוטו נחמד. האיכות לא הכי טובה, אבל בהתחשב במחיר ובגודל הזה, אני נותן לו 8. דני, יש פה מנוע 1.2 ליטר עם 4 צילינדר, אבל אין פה מקדש טורבו. נכון, במקום מקדש טורבו יש פה היברידיקל. מה זה אומר היברידיקל? היברידיקל זה אומר שיש מנוע חשמלי מאוד קטן, 3.5 כוח סוס. שמה שהוא עושה זה בעיקר עוזר בהאצות, ובהאטות הוא צובר חשמל למצבר על מנת שיוכל לעזור עוד פעם בהרצאות, ועל ידי זה הוא חוסך דלק. כמה כוח סוס יש פה? תראה, קודם היה 90 וזה 84, אבל יש לו עוד 3.5 כוח סוס מהמנוע החשמלי. הוא מאיץ קצת פחות טוב מהקודם, 12 שניות ל-100. החוסר כוח הזה קצת מורגש, למרות שלא נורא, כי אתה לוחץ על הגז, הוא כן מתקדם. הוא מרגיש די זריז בגלל הגיר הזה. אבל תראה, שים לב לזה. איכות הנסיעה הוא מרעיש מאוד. אני חושב שזה המינוס הכי גדול של תיבה רציפה, כי היא חוסכת בדלק, אבל המחיר של זה, זה הרעש שלה. באוטו הזה יש גם רעשי כביש ורעשי רוח, כן. גם שאתה לא מאיץ. הגובה שלו משהו והמרות עושות רעש של רוח. קצת נוחות הנסיעה, סך הכל במהירויות נמוכות, הוא עושה ספיגה די טובה. כן. לפעמים מדי פעם במהירויות גבוהות מורגשים פה מהמרות, אבל בוא, לקחנו אותו לכביש של חובבי הגה. כן. לקחנו אותו דווקא לנסרים. כן. חייב לומר לך עוד דבר, יש פה מהלך דוושת ברקס מאוד ארוך, כלומר, אני לוחץ על הברקס ולוקח לי זמן להגיע לתגובה של הבלימה. כן,
אני גם לא אהבתי את זה. סך הכל, דני. בסך הכל, אנשים אוהבים את המותג סוזוקי. הוא אמין, הם מאמינים לו. ובאוטו הספציפי הזה גם צריכת הדלק היא יותר טובה ממה שבאוטו הקודם. הוא יכול לעשות למעלה מ-20 קילומטר לליטר בנסיעה משולבת. הבנתי. מצד שני, הגיר הרציף הזה גורם להרבה רעש. וזה פוגע באיכות הנסיעה, אין מה לעשות. זה רעש כזה, שבע. אוקיי, דני, אבל הבטחת שהבשורה המשמעותית ביותר פה בדגם הזה, עדכון מערכות הבטיחות. תראה, הוא קיבל גם עצירה אוטונומית וגם תיקון סטייה מנתיב. Welcome to the 21st century. למרות שהבקרת שיעות היא לא אדפטיבית. נכון. ומה מבחינת כוכבי בטיחות? הוא עוד לא עבר את המבחן, אבל עם האבזור הזה אני מניח שהוא יגיע לחמישה כוכבים. האיגניס הוא רכב פנאי מרווח, נוח מאוד לעיר, ואפילו טעם מטען שלו שימושי. ומי שרוצה רכב פנאי קטן באמת, אין לו תחרות, הוא היחידי, היחידי שישנו. והמחיר? 95,000 שקל גיר אוטומטי, 85,000 שקל גיר ידני. סביר. אהבתם את המבחן על סוזוקי איגניס ואתם רוצים לצפות בסקירות ומבחנים נוספים? מצוין! הרשמו לערוץ אוטו ביוטיוב, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון, בכדי שבכל פעם שנעלה סרטון חדש, אתם תדעו על זה. ואם אתם רוצים לקבל עוד פרטים על האיגניס או המתחרים שלו, ייכנסו לעמוד הדגמים באתר אוטו, שם ממש תוכלו להשוות בין כל הדגמים. והכי חשוב, אם אתם קונים רכב חדש, לפני כן, תתייעצו עם המומחים שלנו באוטו, שיעזרו לכם למצוא בדיוק את מה שמתאים לכם.